אני לא רגיל לשיטה הזאת של לתת שיעור, אבל בסדר, נעשה מה שאפשר. אז יש לנו את השבוע, יש לנו פרשת שבוע מאוד מיוחדת, אפילו אפשר לומר אקזוטית, משהו מיוחד במינו, איזה פרק קסום למעליותה ולגבירותה של הסיפור של בלעם, וידוע בלעם ובלק. וידוע שכאילו כביכול שואלים על זה איך הסיפור הזה הוא לא היה חייב להיכתב לכאורה בתורה. זה לא דבר שעם ישראל חווה אותו. אין שם גיבור לכאורה שהוא מגיבורי ישראל. זה איזשהו תרגיל שניסו לעשות לעם ישראל, בלק, ואחרי זה הגיע בלעם, וכל מה שהתרחש שם. אומנם בסוף הפרשה מסופר על העצה שהוא נתן, העצה שנתן בלעם לבלק, והוא החטיא את בנות את בני ישראל, בנות מואב, אבל כל פנים הפרשה הוא בא ככולה, היא לא ממש קשורה ישירות לעם ישראל, זה יכל לא להיוודע. זה רק בשביל שנדע, אומרת לא רק בזה, אבל שנדע שהקדוש ברוך הוא עושה נפלאות גדולות לבדו. הנה רק שנייה אחת. אליעזר, מה קורה? מה אתה אומר? בסדר, אז אם תוכל להתחבר אלינו, אני אנסה לעבור לבד, אולי נציע למשה שיצטרף אליי יותר מוקדם. יאללה, אם תוכל תחזור. בסדר, אוקיי, להתראות. טוב, מסתבר שאליעזר, הוא כאילו לא יכול כרגע לדבר, אבל אנחנו נאלתר, נעשה מה שאפשר, אולי רק אני אגיד למשה שיצטרף אליי ברבע ל-11, ולא ב-11, כי הפעם אנחנו עושים את האור חדש עם משה. הנה, רק שנייה אני כותב לו, ואחרי נמשיך בעזרת השם. טוב, אז בואו נראה, אז דיברנו על הפרשת בלק בכללותה, והרב אומר דבר מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד עמוק, שהוא בעצם מאוד מאוד אקטואלי גם. מה הוא אומר? שהעניין של בלעם זה שנאת הלאומיות. זאת אומרת, למה? בפשטות, בלעם זה בעל עם, שלא יהיה שום עם. יש איזה שיר כזה של Imagine all the people living life in peace, כאילו שבלי אין דתות, אין עמים, אין כלום. יש רק אזרח כדור הארץ. ובעצם זאת מגמה מאוד חזקה שהיא קורית בעולם. המגמה של השמאל הרדיקלי, לבטל את כל העניין של הדתות, של הלאומיות, ולמחוק את ה... והכי, הכי, הכי הוא שונא בלעם, זה את העם היהודי, את הלאומיות היהודית. אל עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. זה הדבר שהוא הכי קשה לו. אבל בסוף אומר הרב שבלעם הוא מתפעל כל כך מהבדידות של ישראל, עד שהוא רוצה להצטרף אליהם. אל עם לבדד ישכון, תמות נפשי מות ישרים ותהיה אחריתי כמותו. עכשיו אומר הרב שאל תחשוב, שלא נחשוב שעם ישראל הוא עם לאומי בלבד, אלא מצד שני, כמו שאמרנו עם הנשיאת הפכים, הוא גם עם אוניברסלי, הוא הכי אוניברסלי, אבל הוא מחבר את הלאומיות עם האוניברסליות, כן? דבר והיפוכו. זה בדיוק מה שהרב, מצד אחד אומרים שהרב הוא
דואג לייחודיות היהודית ובעבודה עברית ולקנות רק מיהודים וכולי וכולי, גאווה יהודית הכי גדולה, אבל מצד שני החזון שלו הוא של אוניברסליות, כל המהפכה הרביעית. המהפכה הרביעית בעצם זה שיא האוניברסליות. שאנחנו, בני ישראל, נלמד את הגויים תורה, ואז כל הדברים האלה התחברו. עכשיו, מצאתי זה שני רמזים קטנים להדגים את זה. אחד, אמרנו שבילעם זה שורש השמאל. עכשיו, שמאל זה האות סין, והאות סין היא מבטאת את השטן, והאותיות, שאר האותיות זה לאום, בלי וב. סין, שטן של הלאום, שטן של הלאומיות. ועוד דבר, וההפך, זה לב עם. דווקא בלעם האוניברסלי הוא מגלה את לב העם. אז רציתי כאילו, השבוע היה שני מקרים, מקרים ממש לא קלים, שעברו תלמידי בית ספר בארץ. מקרה אחד זה שלקחו בית ספר, לא זוכר מאיפה, לקחו אותם לטיול בצפון, אולי מרעננה, לקחו אותם לטיול בצפון בחיפה, ובין השאר הביאו אותם למסגד. ומה עושים במסגד? האחראי על המסגד שם, לא יודע איך הוא נקרא, הראה להם איך משתחווים, וכמה חבר'ה השתחוו איתו, ממש חבר'ה יהודים השתחוו איתו במסגד. זה כמובן דבר נורא, אבל מעבר לזה, זה ממש בלעם. זאת אומרת, לקחו אותם גם לכנסייה. הם היו גם בכנסייה, כאילו להכיר את כולם, להכיר את השונה. אבל הכוונה היא בעצם לבטל את מה שאתה. להכיר את השונה במשמעות לבטל את מה שאתה. זאת אומרת, זה לא ממש משנה אם אתה מוסלמי, ואם אתה נוצרי, ואם אתה... זה הכל התקסים כאלה, ופולקלור, אבל בעצם אין כלום. כאילו, זה הכוונה שלהם, ממש לבטל את כל הדתיות, בעיקר את הדתיות, הלאומיות, בעיקר את הדתיות. זה המגמה הבלעמית. באמת המאבק שיש לנו היום, זה ממש מאבק כנגד בלעם, כנגד המגמה הבלעמית הזאת. ועוד מקרה היה, ממש באמת היום ונורא, אני אפילו ראיתי את זה וקשה להשתחרר מזה, ילדים, אני חושב ממש בגן, בית ספר דתי, הלכו לאיזשהו מוזיאון בעין חרוד, ושם הם ראו איזה מין מצגת, הכוונה זה סרטון של אומן, במרכאות כפולות ומכופלות, איך הוא הולך כזה, הוא נראה כמו איזה דמות אפלה, הולך ומגיע לאיזשהו פלקט שכתוב בו שם השם, י-K-V-K, ממש השם המפורש, ורחמנא ליצלן שורף אותו. שורף את שם השם. עכשיו, ברגע שזה התגלגל, היו בנות שהבינו שזה דבר נורא, אמרו את זה להורים שלהם, וההורים, והם אמרו, מה אתם נורמלים? אתם שורפים את שם השם? אמרו לו, זה אומנות. אומנות אתה יכול, כן, בשם אומנות אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. הכוונה, מה שהשמאל רוצה. אם יהיה איזה אומן ימני שיעשה את מה שהוא מאמין בדרך פרובוקטיבית וכולי, אז ודאי שהוא יכול להיכנס לכלא שנתיים. כמו אותה אחת שעשתה משהו עם הראש של החזיר, ונכנסה שנתיים בכלא בגלל שהיא הרגיז את המוסלמים. אבל להרגיז את היהודים זה מותר, זה שום דבר. מה זה להרגיז את היהודים? כלום. ובסופו של דבר, מה שאני שמעתי, זה שהתקשר בנצי גופשטיין, ואמר לה, אנחנו עם של פריירים, הוא אמר לה, אבל אנחנו לא יכול, אני לא אעשה שום דבר שמנוגד לחוק, רק אני אומר לך שאנחנו ממחר מפגינים, מפגינים מול המוזיאון הזה, וזהו. ואז היא נבהלה מזה, נבהלה שאפילו שיפגינו, והיא ביטלה את המוצג הזה.
למרות שוודאי צריך לפעול נגד זה, דבר נורא, שורפים את שם השם זה הדבר, לשרוף את שם השם זה לשרוף את כל החלילה, את כל היהדות. הרי יהודי, יהודי זה שם השם. יוד כו, דלת יוד, דלת יוד זה ה'. זאת אומרת, זה לשרוף את היהדות בעצם. זה לא, זה לשרוף את שם השם, לשרוף את היהדות, לשרוף את כל הטוב שיש בעולם. והכל במסווה אומנותי כזה, מיסטי, נראה איך זה יתגלגל, אבל המצג הזה כבר לא יופיע, בוודאי. עכשיו, טוב, נמשיך קצת לדבר על העניין של הנשיאת הפכים, זה באמת, כאילו כל פרשה אני מנסה למצוא איזה נשיאת הפכים שיש בה, ויש פה נשיאת הפכים גדולה מאוד, שאותו בלעם הוא בא לקלל ונמצא מברך. ממש מההפך אל ההפך. עכשיו, יש פה דבר מאוד מעניין. הקשר של הקדוש ברוך הוא עם בלעם, שהוא למעשה אפשר לקרוא לו כמו השטן. מה, איך הקדוש ברוך הוא מתנהל עם השטן. זה קצת מזכיר את הסיפור באיוב. איך שהשטן מסתין על איוב, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו כך, אתה יכול לעשות ככה, אבל אתה לא יכול לעשות אחרת. זה דבר לימוד, קודם כל לימוד מאוד חשוב. שאדם רואה את הרע כאיזה כוח בפני עצמו, כוח חיצוני שיכול לפגוע בו ולהזיק לו. אבל צריך לדעת שדווקא השטן, דווקא בלעם, דווקא השטן, דווקא הכוחות הרשע הכי גדולים, הם הכי נשלטים על ידי השם. זה נשמע מוזר, אבל דווקא הכוחות של הרוע, הקדוש ברוך הוא שולט בהם עוד יותר. ויש לזה כמה דוגמאות בהיסטוריה, אפילו אלה שהחריבו את הבית, אז נאמר עליהם, בית הרוס הרסת. זאת אומרת, נבוכדנצר וטיטוס, שבעצם הם לא עשו את זה. הם לא, הקדוש ברוך הוא, הוא יפעיל אותם. זאת אומרת, הרע באיזשהו מקום מאבד את הבחירה, כמו למשל פרעו, שאיבד את הבחירה שלו, בהחל מהמכה השישית ועלה, והוא נהיה בובה של השם. ולא צריך לפחד, צריך לדעת שדווקא שקורה משהו חלילה, משהו רע, זה רק השם. אפילו אנחנו נזכרים בחלחלה, בשואה, באותו יצור מטורף, בלתי נתפס, אימח שמו היטלר, ושואלים, איך דבר כזה יכול להיות בכלל? אז באמת מי שרואה אותו ואת כל החריזמה הסתנית שלו, זה ממש הבובה בידי השם. זה חשוב להבין שדווקא הרע, ובמיוחד בכזה סדר גודל, הוא בעצם בובה של הקדוש ברוך הוא. הוא מאבד את הבחירה. לצדיקים, לבני ישראל, לצדיקים יש בחירה, לנו יש בחירה, כתוב על משה שאוסיף יום אחד מדעתו וכולי, לצדיק יש בחירה, ואצל הרשע יש רק ידיעה, הוא כמו ידעוני, יש לו רק ידיעה, לא בחירה. אז רואים את זה גם אצל בלעם, שהוא עושה מסע ומתן עם השם, ובעצם בסופו של דבר, ואפילו הוא אומר את זה ומודה בזה, הוא כפוף לגמרי לדבר השם. עכשיו, רש"י אומר בפרשה, שהוא אומר, למה ישרה הקדוש ברוך הוא את שכינתו על גוי רשע, שלא יהיה פתחון פה לאומות העולם, לומר, שאלה אם היה לנו נביאים, היינו חוזרים למוטב. אז הוא עשה להם נביא, כביכול באותו סדר גודל, באותו כוח, כמו משה רבנו, ומה שקרה זה שהוא עשה ממש את ההפך הגמור. כי גוי זה עניין, גוי זה עם לשון גבייה, לשון גוף, הגוף הוא נמשך אחרי הגופניות, ודווקא הנביא כביכול הכי גדול אצל הגויים, הוא היה האדם הכי מושחת מבחינה מוסרית. הוא היה ממש ההפך הגמור של משה רבנו. על משה רבנו נאמר שהוא אפילו הוא לא היה, בזמן מתן תורה לא היה עם אישה, הוא פרש מהאישה. אישה ציפורה, אישה כושית, יפה תואר, הוא פרש מאישה יפה תואר. זאת אומרת, לא היה לו, אפילו לאישה הכי יפה, שאשתו כמובן, לא היה לו, הוא יכל לבטל את המשיכה שלו. לעומת זאת, בלעם הוא היה
ההפך הגמור, שהוא נמשך ממש לדבר שאף אדם נורמלי לא יכול להימשך לזה, הוא נמשך לאתונו. ממש הכי פגום בברית. אז אתה רואה שאדם יכול להיות כביכול עם מדרגות מאוד גבוהות, אבל במדרגות האלה הוא יכול להיות הצדיק הכי גדול, או לחילופין הרשע הכי גדול. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא דואג שהגויים לא יתלוננו? כי צריך כל הזמן, חשוב לדעת את זה, שחשוב שיהיה fair fight. תמיד חשוב, השם דואג בהשגחה, שיהיה משחק שקול, שלא נניח הקדושה תהיה יותר מדי, תצליח יותר מדי, או הטומאה. וממש רואים את זה, שבכל דבר זה ככה, זאת אומרת, למשל באינטרנט, אז מצד אחד זה היום ונורא, וכמובן שכמעט כל האינטרנט זה מסביב העניינים של הטומאה, אבל מצד שני זה נותן פתח לקדושה, ויש הרבה אנשים, היום אם נעשה סיפורי תשובה, נגלה שהרבה אנשים הם בעצם מקבלים את זה דרך העץ הדעת טוב ורע הזה, שנקרא אינטרנט. וגם היום מה שקורה במדינה, מה קורה במדינה? יש לנו טקו, כן? כבר איזה 4 מערכות בחירות, וגם עכשיו, לכאורה יש איזה ממשלה, אבל הכל זה על קראי תרנגולת, על קראי תרנגולת, והיא יכולה כל שנייה ליפול או לא ליפול, אבל מה שבטוח הוא שהמשחק שקול, אז לא להתרגש מזה שהמשחק שקול, אלא ככה זה צריך להיות, עד שיבוא משיח, אז יהיה תמיד איזשהו איזון כזה, בין הכוחות הטוב וכוחות הרע. עכשיו, טוב, אני רואה פה, רגע, בניהו נמצא כאן, אז אולי, הנה, בני בכורי נמצא פה, בניהו אתה פה? אולי אני, כאילו, לא חשבתי על זה, אבל באמת אולי בניהו תצטרף לשיחה בינינו, וככה זה יותר שיח. בניהו, אתה יכול להיכנס? טוב, הוא כתב לי פה שהוא כאילו, שאנחנו ביחד נשוחח, אבל טוב, ייכנס. אנחנו יהודים ואנחנו צריכים לדעת לאלתר. יופי, ברוך השם. בניהו, אתה שומע? תפתח את המיקרופון. אתה יכול לפתוח? תפתח את המיקרופון, יופי. אז לחיים, לחיים, לחיים הכנת? לחיים, לחיים. מה? נביא משהו. בסדר, לא, עוד מעט אנחנו נביא משהו, נארגן, ורציתי רק כאילו לומר שאנחנו, יש שם מאוד יהודי כזה, אלתר זה הזקן, כן, אלתר. אבל אפשר לומר שאלתר זה לשון לאלתר, שהיהודי הוא צריך לאלתר כל הזמן. דווקא שיש תקלות, אז כאילו, אז פה נראה מה תעשה. זה ידוע, למשל במבחנים של שדרנים וכל מיני כאלה ברדיו או בטלוויזיה או לא יודע מה, אז עושים להם את כל התקלות, לראות איך הוא מתנהג בשעה של תקלה. שהכל נחמד, אז כולם, אז אתה לא בא להצליח, שהכל בסדר ויש מעברר ומזגן והכל דופק כמו שאתה רוצה ולפי התוכנית. שהתוכניות משתמשות, אז נראה מה אתה עושה. אם אתה יודע לאלתר. יפה, אז שמעת נכון מה שאמרתי פחות או יותר, מה אתה אומר על פרשת בלק, מה העיר לך בה, אם אתה רוצה להגיד על הדברים? דווקא איזה משהו כן. לחיים, אבאלה. לחיים. ככה, יש לי שאלה על הפרשה. רואים שהקדוש ברוך הוא לכאורה קצת הפכפך. הוא אומר לבלעם, אל תלך עמהם. אחרי זה אומר לו, טוב, תלך עמהם, אבל תגיד מה שאני אגיד לך. בלעם מתחיל ללכת. באמת כאילו הקדוש ברוך הוא זורם איתו, הוא לא, הוא כאילו זורם איתו, אז מה אתה אומר על זה?
יפה, עכשיו, זה לא הסוף. אחרי שהוא הולך, ויחר אף אלוקים כי הולכו. הוא אומר לו, קום לך איתם. אחרי שהוא הולך, הוא קם, זאת אומרת, בישכם בבוקר, הוא כועס עליו. ואז הוא אומר, אני אעצור אותו עם האתון. טוב, הוא עוצר אותו עם כל הקטע של האתון, ואז הוא אומר לו, טוב, אני אחזור הבית, אומר לו, תמשיך ללכת. ממש כמה פעמים אתה רואה את הדבר הזה, שהוא כאילו, הקב' ברוך אומר לו שני הדברים. עכשיו, זה שאלה אחת. שאלה שנייה, מה כל הקטע הזה של האתון? באמת, זה משהו מאוד, מאוד מוזר, הקטע הזה של האתון. בכלל, מה יש לו האתון, ואחר כך... אחר כך הקדוש ברוך הוא, כאילו המלאך מתגלה רק לאתון בהתחלה, והאתון מציקה לו, ואחרי זה הוא מכה אותה, ואחר כך פתאום הוא גם רואה את המלאך. כל הקטע הזה, מה זה בכלל? זה משהו? אז אולי אפשר לומר ככה, בעצם כל העניין הזה של הבלעם, זה להראות את הברכות של עם ישראל, את איך אומרים, את המעלה של עם ישראל, דווקא גוי מאוד תמה, הוא יגיד את זה. הרי יש פה מעלות מאוד נפלאות שאולי אפילו במקום אחר אין דבר כזה. עכשיו, איך הגוי יהיה יותר תמה? ככל שהוא יעבור יותר על דברי הקדוש ברוך הוא, יהיה יותר תמה. אז הקדוש ברוך הוא בהתחלה אומר לו, אל תלך. אבל אחרי זה הוא אומר להם, לשלוחים השניים, בואו נראה מה השם יגיד. כאילו אני כן רוצה לעבור על דברי השם. ואחרי שהוא מתחיל ללכת, הקדוש ברוך הוא נותן לו את האישור, אחרי שהוא מתחיל ללכת, פה הקדוש ברוך הוא רוצה לעצור אותו עוד פעם. עוד פעם, בשביל שימרוד שוב. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אבל צריך לתפוס אותו על איזה סעיף. על איזה סעיף הקדוש ברוך הוא תופס את בלעם? הרי הוא אמר לו בעצמו ללכת. אלא מה? כתוב, וישכם בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, קום לך איתם, אבל הוא לא. הוא כאילו השכים מוקדם בבוקר. אז עוד פעם, יש פסוק לפני, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם. כאילו, באו לקרוא לך, תעשה להם איזה טובה, טוב, תלך. אבל בלעם, מה הוא עשה? הוא השכים בבוקר, כאילו עשה את זה באהבה, בחשק. נכון, כמו שאנחנו יודעים על וישכם אברהם בבוקר. ויחבוש את אתונו, הוא בעצמו, כמו שאברהם להבדיל. ויחבוש את חמורו, האהבה מקלקלת את השורה, אז פה השנאה מקלקלת את השורה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא תפס אותו פה על, על, על הסעיף של החשק. מה אתה עושה את זה בחשק, ריבונו של עולם? אמרו לך לבוא, בסדר, תבוא, תקום, תלך. אבל גם עכשיו, הקטע של האתון, גם כן אתה רואה בזה את העניין של החשק שלו. בכלל, למה הוא בא עם האתון? הרי באו אתך שרים, נכון? אתה הולך עם שרים. שרים יש להם וולבו, יש להם זה, יש להם כל מיני מה, אתה צריך את... האתון שלך. זה נשמע מגוחך. עכשיו, גם עוד דבר, עכשיו, הנקודה היא שהאתון, כמו שחזל גם אומרים, עוד חד היום הזה, ככה היא אומרת לו. כאילו זה היה הבייבי שלו, האתון. שהוא היה רוצה, הוא היה הולך לבלות בכיף, אז הוא היה לוקח את האתון, זה כאילו היה חיית מחמד שלו. עכשיו יותר מזה, כמו שאנחנו יודעים מה שחזל אומרים עליו, שהוא עשה עם האתון. אפשר להגיד למה הוא לקח אתון, כי הוא בעצמו היה חמור. אז במה למה חמור צריך? צריך אתון. כן. אז כאילו, האתון, זה הראה את החשק שלו על העניין הזה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא תפס אותו. ויהיה חרף אלוקים כי הולך הוא, כי מה אתה הולך, אני אמרתי לך, תלך איתם ככה, תלך איתם בלית ברירה. אתה הלכת עם כל החשק שלך, זה אני אעצור אותך. אז אני אראה לך, עכשיו איך הקדוש ברוך הוא עצר אותו? עצר אותו דווקא בנקודה שהוא חטא, כאילו בנקודה של האתון, שפה זה התבטא החטא שלו, כן, וישכם בבוקר, ויחבוש את אתונו, אז האתון אמרנו, זה הראה את החשק שלו, אמר לו, האתון בעצמך, עכשיו תעצור אותך. ואז האתון התחילה להציק לו כידוע, נחפה אותו לפה, לשם,
עכשיו פה הוא היה צריך כאילו, הוא היה צריך, מה התגובה הייתה צריכה להיות? טוב, אני עוצר, אני הולך הביתה. תחשוב, אדם יוצא, לוקח את אשתו לאיזה בילוי, פתאום מתחילה לזרוק עליו דברים, מתחילה לצור, למרר לו את החיים, אומר, טוב, אז נחזור הביתה, גמרנו. אבל לא, זה לא עצר אותו, אלא מה? הוא המשיך לתת, הוא נתן למכות פשוט. וכאילו לא הסתכל על הסימן שהקדוש ברוך הוא עשה לו עם האתון. ולכן זה התבטא עוד פעם, עוד פעם המרידה שלו בקדוש ברוך הוא. והוא היה צריך כמובן לקלוט את זה, לכן האתון גם דיברה. האתון אמרה לו, שרחבת אולי מהתחד היום הזה, ומה אתה עושה לי ומה זה. וזהו, אז ככה, זה ככה הוא כאילו ירד עוד יותר במדרון הזה של הטומאה, במילא גם הקללות שהוא קילל, הם באו מהמדרגה הכי טמאה שיכולה להיות. אחרי שהוא מרד בקדוש ברוך הוא כבר עוד פעם ועוד פעם, ואז מפה באו, מהנקודה הכי נמוכה, באו הברכות הכי נפלאות לעם ישראל. עכשיו, מה זה נותן לנו? כמו שאתה שאלת, מה זה, באמת זה דבר, הפרשה הזאת, זה כאילו אתה יכול כביכול חסון לחתוך אותה, מהספר תורה לא יקרה שום דבר. זה כביכול סוגריים כאלה גדולות. אבל אולי אחד הדברים שבאמת יהודי, גם שהוא מגיע לתומה הכי גדולה, מאיפה אין לו כוח? מאיפה אין לו כוח להרגיש את הנשמה שלו, את הכוחות שלו? אז הוא אומר, תראה, הנה, בלעם אפילו גוי. גוי והיה כל כך תמה. עוד דומה ועוד ככה, ובכל זאת אתה רואה איך הוא מרגיש את המעלה של עם ישראל, כשהוא, הקדוש ברוך הוא מאיר לו את זה, אז הוא פתאום מרגיש את הכל. אז כאילו גם יהודי, בעצם גם שהוא יגיע לאיזה מקום, הכי תמה הוא גם כן יכול בסופו של דבר, גם שמה להרגיש את המעלה של עם ישראל. זהו, זה סיפור כזה קסום ומופלא כזה, שהוא אפוף בסודות, לפני ולפנים. אפילו סתם העיר לי, אתה יודע, באיזו מחשבה דלה של אחרית הימים, שאתון זה אותיות נאות. נאות, כאילו הוא משהו כמו תקין. האתון אולי, אפשר לומר, והיא הייתה גם מדברת, זה אולי מרמז על הפוליטיקלי קורקט. כאילו הבלעם, הנשק שלו זה הפוליטיקלי קורקט. זה הדיבור התקין, זה שהוא מהנדס את התודעה של העולם בכל הדברים המעוותים. הרי מה שבלעם היה עם אתונו, היום מנסים להחדיר לנו כל הפוליטיקלי קורקט וכל הממשלה הנכבדה שיש לנו, שזה בסדר. ועל משרד החוץ יש שם דגל של אתון, הדגל של האתון בעצם שמו שם לכבוד החודש של ה... זה ממש כאילו, זה השתלטות בלעמית. אבל אנחנו רגועים, בגלל ששופט כל הארץ, אנחנו יודעים מה הדעה שלו. עכשיו אולי נרגע עם איזה סיפור, סיפור דווקא שקשור אליך, לבאר שבע. סיפור נחמד, שמעתי מהרב לוגסי, והוא מספר כך. היה איזה אחד שהתקרב בתשובה בבאר שבע, והוא היה אחד מהחבר'ה, אתה יודע, כאילו, היה לו שברולט אדומה, והוא חי את החיים, אתה יודע, החיים החיצוניים וכו', ולאט לאט הוא התחיל להתקרב, ולאט להתחזק וכו' וכו', עד שבשלב מסוים הוא הכיר בעלת תשובה, והם ברוך השם התחתנו. אחרי שהם התחתנו, אז היא אומרת לו, זה לא זה, מה זה, שברולט אדומה, אנחנו עכשיו קצת התחרדנו, נהיו חרדים, דתיים, אז זה לא מתאים. ללכת בצבע כזה, גם, אתה יודע, כמו שיש בגד צנוע, יש גם רכב צנוע. הצבע האדום הוא לא הצבע שלנו בדיוק, של עם ישראל. אז היא אמרה לו, אולי מה שנעשה, אתה יכול לצבע את האוטו. תצבע אותו. יאללה, שברולט שחורה, וזה צבע צנוע. לבן, אני לא יודע אם כל כך אפשר, אבל נגיד שהוא לבן או שחור, הכי טוב שחור. אז או שתמכור. אז הוא אומר לה, תשמעי, לצבוע ברר וזה, זה יקר. זה לא כמו לצבוע קיר בחדר, לצבוע אוטו.
זה, אתה יודע, זה אומנות שלמה, וזה עולה הרבה כסף, זה לא שווה, זה גם רכב לא כל כך חדש, לא כדאי להשקיע, בואי נמכור אותו. טוב, היא הסכימה, והוא הלך ופרסם את המודעה. הגיע אליו, כנראה, אני לא יודע אם זה מישהו פלסטיני או מישהו בדואי, הגיע לקנות את הרכב. והוא מסתכל, מסתכל, ואז הוא אומר לו ככה, לקראת, הוא אומר לו, כן, אני רוצה את זה, רק אני רוצה ליצר ביטחון, לעלות על הרכב, לבדוק אם המנוע עובד, וזה כאילו אם זה תקין, אם הוא נשמע טוב. ואז התקיים הפסוק, גז חיש ונעופה, הוא שם גז וברח. זהו, פשוט ברח, נמלט עם האוטו. מה תעשה ומה תפעל, אתה יודע, זה דברים שממש מעשה שבכל יום, שגונבים רכבים, ובדרך כלל זה מגיע לרשות הפלסטינית, ולך תמצא את זה, כמעט בטוח, ייאוש כמעט מובטח, אבל הוא אמר, טוב, מה נעשה? הודיע למשטרה, שרכב כך וכך, עם מספר רישוי כך וכך, נגנב ממני וכו'. והם כבר אמרו, כפרת הבונות, וניסו לקבל את זה באמונה, הלך האוטו. ואחרי כמה ימים, הוא מקבל טלפון מהמשטרה, אומרים לו, תשמע, הרכב שלך נמצא. הוא נדהם, איזה יופי, איזה נס, איזה, ממש קיבלנו את זה באמונה, והרכב נמצא. ואז הוא נוסע למשטרה, להרחבה שם, והוא אומר, איפה הרכב שלי? הוא אומר, הנה זה, אתה רואה, זה השברולט הזאת. אבל הוא אומר, אבל היה לי שברולט אדומה, זה שברולט שחורה, חדשה, זה לא... הוא אומר לו, לא, זה שלך. הוא אומר לו, מה פתאום, שלי אדום, איך אתה, אני לא זוכר דבר כזה? ואז הוא אומר, תסתכל על המספר, המספר אותו מספר. אז הוא אומר לו, אתה לא יודע, בדרך כלל, או זו תופעה כזאת, שגנבי רכב, הם גונבים רכב וצובעים אותו, אז כבר כאילו, כבר כביכול מעלימים אותו. בקיצור, הבן אדם חזר הביתה עם השברולט השחורה שלו, הוא קיבל את זה בחינם, עם, אתה יודע, עם פול, עם פול טנק, כאילו הטנק היה... אתה רואה, זה ממש דוגמה, איך הכללה עצמה הפכה לברכה. אז זה סיפור כזה, סיפור שאפשר לקשור אותו לפרשת שבוע. זהו. מה עוד אפשר לומר? היית רוצה לומר עוד משהו בנייה, או שאני אספר עוד סיפור? תספר, אני אשמע. בסדר, תחשוב בינתיים, כן, אנחנו, אתה לא התכוננת. טוב, יש עוד סיפור שאפשר לקשור אותו לפסוק אחר בפרשה. יש סיפור, פסוק יפה שכתוב, אפס קצה הוא תראה וכולו לא תראה. זה משפט מאוד מאוד חשוב שאפשר ורצוי מאוד מאוד להתעמק בו. טוב, אנחנו, היום אנחנו בתוכנית אבות ובנים. בנייהו, אתה יכול גם להיכנס עד שיגיע רב מוישה. לא בנייהו, אליעזר. ותפתח, ואנחנו פה נהיה כולנו, עד שמשה יגיע. אבל רציתי לספר על הפסוק הזה, אפס קצה הוא תראה וכולו לא תראה, זה בעצם, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לבלעם, אבל זה בעצם דבר שכל אדם צריך לאמץ אותו ולהבין אותו. יש דבר כזה שנקרא, אתה רואה חלק, אי אפשר להגיד חלק, אתה רואה חלק קטן מאוד ממה שקורה. ואם אתה לא רואה את כל התמונה, אתה בעצם לא רואה כלום. לכן אנחנו במובן שם, כל אחד הוא רואה חלק מהתמונה, אנחנו לא יודעים את כל התמונה ולא יודעים מה מתחולל ומה החשבונות של הקדוש ברוך הוא, וגם מה היה אנחנו לא זוכרים, ומה היה אנחנו בטח לא יודעים, אז כאילו אתה לא יודע כלום בעצם, אתה כמו, כולנו כמו שומים בערובה. יש סיפור מאוד יפה על העניין הזה של אפס קצה הוא תראה וכולו לא תראה. אבא. כן. יש איזה סיפור שאולי אני חושב מה, איזה סיפור אתה מתכוון. כן. או עם ה... שבעין רואה, אני חושב, עם הרכב. כן, כן.
אני מספר אותו הרבה פעמים. הסיפור כן, הסיפור עם הרכב. אני מספר אותו הרבה פעמים, אני רוצה לספר אותו. זה סיפור שאין לו חלקי חילוף, זה סיפור שצריך לספר אותו ממש, וממש בהשגחה פרטית. השבוע הייתי ביריד הספר, ובדברי שיר, והתחשק לי לקנות הספר של הרב ראובן פיירמן, ושם ברוך השם הסיפור הזה מופיע. אבל בואו אני אספר אותו בפעם ה, בשביל ממש להחדיר לנפש, שאתה לא רואה את כל התמונה ואתה מלא לא יודע כלום. אם אתה יודע חצי, אתה לא יודע שום דבר, יכול להיות שזה הפוך. בגלל שאתה רואה חלק, אז זה לא שאתה מבין חצי, אתה אולי לא מבין בכלל כלום. והסיפור היה כזה. סיפר סיפור אישי, הרב פיירמן, שהם היו עולים מברית המועצות, והוא היה אדם אקדמאי, הוא אדם מאוד משכיל, אקדמאי, עמוק מאוד. וכיף לשמוע אותו וגם לקרוא. וכשהוא היה צעיר, אולי בן 20 ומשהו, אולי אחרי צבא, לא יודע בדיוק, אז היה לו קטע שהוא נאלץ לעבוד, אני חושב שהוא למד במשך, הוא למד איזה משהו, אבל הוא היה עובד בתור שומר באיזה חניון מרוחק. לפני כן הוא היה מהנדס, תרך אדם מהנדס, הוא צריך להיות שומר באיזה חניון. והיה לו הרגשה מרירה. באותם ימים הוא קצת התחיל להתקרב קצת לתשובה. והיה יום גשם, גשם זלפות, וקור אימי, ואפילו מעיל נורמלי לא היה, איזה מטריה שבורה כזאת. והוא הלך ככה בגשם הסוחף, והתיישב בתחנת אוטובוס. ושמה, למרות שלכאורה אמורה להיות איזה שכחה וכולי, אבל היה מאוד קשה ומר לו. ופתאום הוא רואה, שלידו, דיברנו על רכב, נכון? רכב חדש. לידו, זה היה דווקא בצפון אני חושב, זה היה סיפור שבאחד הקריות זה היה, קריית ים אולי או משהו כזה. מגיע רכב לבן, יפה, מפואר, וחונה לידו, ממש ליד תחנת אוטובוס, והוא רואה בחור צעיר, בן גילו, בחור צעיר, מתרווח לו ברכב, הוא לא ממהר לצאת, פותח איזה מוזיקה קלאסית, אתה יודע, עם איזה כמה רמקולים, משהו, הוא נכנס לאיזה שהוא שומע מוזיקה, לא זוכר אם הוא ישן סיגריה או לא ישן, אבל זה לא משנה, אבל הרעיון הוא שהוא ככה התרווח מאוד. וכמובן, היה שם רכב, היה לו שם חימום, הוא היה בגן עדן, וידו היה רובן, כאילו כביכול בגיהנום, עם הגשם הסוחף הזה. ואז הוא אמר דבר כזה, אמר ראובן, הוא אומר, ריבונו של עולם, איזה עולם אנחנו חיים? אין צדק בעולמך. אנחנו בני אותו גיל. מה אני עשיתי רע שאני יושב פה בקור כלבים, מלא גשם וכולי? אני הרי אדם שלומד, שיודע ספר וזה, ואני הולך לשמור באיזה חניון במקום רחוק, מרוויח פרוטות. אפילו אם תגיד שהרכב הזה זה לא ש... זה לא שלו, של אבא שלו, אבל תראה, אני אבא שלי בקושי יש לו אופניים. אין צדק, ככה הוא אמר, אין צדק בעולמך. וככה הוא היה מאוד ממומר, והוא יושב שומע לו שם, אני יודע, איזה מוזיקה סימפונית, והוא יושב ומתמרמר. אחרי כמה דקות, הוא מחבא את הבחור הזה ברכב, מחבא את המוזיקה, ופותח את הרכב, ואז הוא רואה ראובן, שהבחור הזה יש לו רגליים תותבות. בקיצור, אין לו שתי רגליים. אין לו שתי רגליים. יש כזה סידור שנכה יכול גם כי עם רגליים תותבות לנהוג. בטח רכב אוטומטי או משהו, אבל אין לו רגליים. ואז הוא הרגיש רגשי אשמה, איך אני כאילו קטרקתי עליו. ואמרתי, בחור צעיר כזה, הוא חי כמו מלך ואני חי כמו כלב. אבל הוא אומר, תראה, אין לו שתי רגליים. אז הוא רץ אליו, אמר, אפשר לעזור לך? הוא אומר, לא, זה בסדר, אני מסתדר, אבל הוא התעקש, והתחבר אליו, וקצת עזר לו, והוא שאל אותו, והוא ביקש לשמוע מה הסיפור שלו. מה הסיפור שלו? אז הוא הסביר לו, שהוא היה במלחמת יום כיפור, כן, סיפור די מזמן, והוא היה טנקיסט, ופגע פגיעה ישירה בטנק שלהם, והטנק נשרף, ונשרפו לו שתי רגליים.
בנס, בנס, בנס הוא חי, אבל הוא נכה גמור, בלי שתי רגליים. אז צהל או המדינה נתנה לו וולבו, אני יודע. פתאום הוא קלט, איך אתה, אתה לא רואה כלום. והקדוש ברוך הוא נתן לו תשובה במקום. הקושייה, הייתה לו קושייה קשה, וקיבל תשובה, קושייה מעומק הלב, קיבל תשובה במקום. אתה לא רואה כלום, אתה לא יודע בכלל. אל תקנה באף אחד. אתה בכלל לא יודע מה הסיפור שלו. אז זה כאילו באמת סיפור נפלא של תמונה חלקית. שאם אתה לא רואה הכל, אז אתה יכול שאתה רואה הפוך בכלל, ואתה לא רואה כלום. ויש דוגמאות בפרשות הקודמות לעניין הזה. עם קורח. קורח ראה ברוח קודשו, הוא ראה ברוח קודשו שיוצא ממנו שמואל, ששקול כנגד משה ואהרון. כן? הוא רק לא ידע שזה יצא, זה כמובן ממנו, אבל זה בזכות הבנים שלו שניצלו. אבל גורלו היה רב אמר. זהו. עכשיו יש לנו את משה, אותו אנחנו לא רואים אותו, גורלו היה רב אמר. זאת אומרת, אפילו אם יש לך רוח הקודש, אבל היא לא מלאה, אתה לא יודע כלום. פה מדובר על ראייה בעתיד, לא מדבר על ראייה בעבר. אם יש לך רוח הקודש, אתה לא יודע שום דבר עדיין. זהו, אני אנסה למצוא עוד דוגמאות, אולי אשת פוטיפר. גם אשת פוטיפר, היא ראתה באיזו בחינה של רוח הקודש או משהו, שיצא לה הצאצא מיוסף. היא רק לא ידעה שזה מהבת שלה, ולא ממנה. אומרת, אם אתה לא רואה הכל, אז אתה בעצם לא רואה כלום. זה חשוב לדעת. אז ממנה אף אחד לא יודע הכל, וממנה במובן מסוים, כמובן שיש איזה רובד שאנחנו צריכים להתמצא, כאילו במציאות, אבל במובן מסוים אנחנו באמת לא יודעים כלום.